היי בנות, כאן מירי, תודה רבה שחזרתן לערוץ שלי. הסרטון של היום הולך להיות סרטון סקירה על הפלטה של ג'קלין היל בשיתוף פעולה עם מורפי. קיבלתי את הפלטה הזאת במתנה ליום הולדת שלי, ממש אתמול, נכון למתי שאני מצלמת את הסרטון הזה, והייתי חייבת לגעת בפלטה הזאת, זאת הפעם הראשונה שאני משתמשת בה, ואני חייבת לומר, וואו. אבל אני מיד אפרט ואדבר על הכל, על המחיר, על האיכות, על הצבעים וכו' וכו' וכו'. אז קיבלתי את הפלטה במתנה מויקטור, חבר שלי, אתן מכירות אותו כבר מהסרטונים בערוץ, הוא ממש ככה מעורב בערוץ, ואל תדאגו, אתן תראו עוד הרבה מויקטור בעתיד. אבל כן, המחיר של הפלטה הוא $38, שזה כמעט כפול ממחיר רגיל של פלטה של מורפי. לא כפול, אבל כאילו יותר גבוה מרוב הפלטות של מורפי, והסיבה לכך, לפי מה שג'קלין היל בעצם הסבירה, זה שכל צללית בפלטה הזאת דחוסה באופן שונה. כלומר, יש כמה מכונות שעובדות על פלטה אחת, שבעצם דוחסות את הצללית חזק יותר או חלש יותר, בהתאם למה שהצללית צריכה, על מנת שהפיגמנט יצא בצורה החזקה ביותר, הטובה ביותר, כדי שיהיה הכי קל לטשטש את הצלליות האלה, כדי שיהיה הכי קל לעבוד עם הצלליות האלה. זה בעצם מה שג'קלין היא הסבירה בסרטון שלה. דרך אגב, אני מאוד אוהבת את ג'קלין, לא ברמה של לצפות בה כל הזמן, היא גם לא מעלה הרבה סרטונים בתקופה האחרונה, בשנים האחרונות, אבל בעבר הייתי כן צופה בה די הרבה, והיא כן לימדה אותי כל מיני טכניקות, וכן הרגשתי שבתחילת הדרך שלי ביוטיוב כן נעזרתי בה פה ושם. אז ממש רציתי את הפלטה הזאת ברגע שהיא יצאה, אבל היא הייתה סולד אאוט כל הזמן, והיא גם יקרה, וזה כאב לי בכיס, כי מה שקורה בסופו של דבר זה שבאתר של מורפי הפלטה הזאת עולה $38 ועוד איזה $20+ משלוח לארץ, אז זה מביא אותנו לכ-230 שקלים, אם ממירים את הדולרים לשקלים, אני כבר ספרתי את זה. משהו שכן אהבתי זה שהביאו את הפלטה הזאת גם לביוטי ביי, שזה אתר בריטי, והפלטה הזאת עלתה בביוטי ביי 218 שקלים, ורציתי להזמין אותה מאוד מאוד בבלק פריידיי, אבל היא הייתה סולד אאוט. וזה נורא עצבן אותי וביאס אותי, ובסוף אמרתי, אוקיי, בגלל שאני באמת לא צריכה פלטות, ובגלל שאני לא זקוקה לפלטות נוספות, ופלטה במחיר כזה היא תהיה רק פינוק, אז אמרתי, מקסימום בהמשך אני אקנה את הפלטה הזאת, כי כמו שאתן יודעות, פתחתי עסק של איפור, לאפר לקוחות, כל מיני אירועים וכדומה, ואמרתי, כאילו, בינתיים יש לי מה לעבוד, אבל במידה והעסק יתחיל להצליח וזה, אז אני אוכל בעצם להשקיע יותר על איפור, קצת יותר יקר במחיר וכולי. ואז אמרתי, כאילו, אם זה יתחיל להצליח, אז אני אקנה לעצמי את הפלטה הזאת, כי באמת, מכל הסקירות שראיתי על הפלטה הזאת, שמעתי רק דברים טובים, וזה מה שכל כך סקרן אותי, לנסות להבין אם זה לא רק הייפ ראשוני, אלא אם באמת, באמת, באמת יש אמת בדבר, ובאמת הפלטה הזאת טובה. ואני יודעת שאתן סומכות עליי, אז רציתי לעשות לכן סקירה של הפלטה הזאת. ואז היום הולדת שלי התקרב, ואמרתי לויקטור, חבר שלי, שוואלה, לא בא לי שהוא יקנה לי תכשיטים וכל מיני כאלה. הוא שאל אותי מה אני רוצה, אז אמרתי לו, תקשיב, כאילו, זה מה שאני רוצה. וזה מה שאנחנו עושים כזה בשנה, שנתיים האחרונות. אנחנו פשוט אומרים זה לזו מה אנחנו רוצים ליום הולדת. למשל, הוא רצה אוזניות של גיימרים, שהבאתי לו ליום הולדת האחרון שלו, הוא כל כך נהנה מהם. הוא יודע שהוא ישתמש בהם, הוא יודע שהוא יאהב אותם, הוא יודע שזאת מתנה שלא סתם תשכב אצלו. ממש אנחנו בשלב כזה, בזוגיות שלנו, בתקשורת שלנו, שאנחנו יודעים ממש ממש ספציפית להגיד זה לזה מה אנחנו רוצים ליום הולדת, וזה ממש נחמד. אז קיבלתי את הפלטה הזאת, אני כל כך התרגשתי לקבל אותה, היא יפהפייה, יש לה מבחר כל כך יפה של צבעים, ובאמת מהגוונים שכבר ניסיתי, וואו, אני חייבת לומר וואו, שני הגוונים הכהים,
כאילו היה לי טיפונת יותר קשה לעבוד איתם, לא משהו קריטי, אבל קצת יותר קשה. מה שקצת הצבן אותי, שהשמות של הצלליות לא מופיעים ליד הצלליות. יש אותם כאן מאחורה, שזה גם נחמד, אבל אם אני עושה סרטון, אז אני כל פעם אצטרך לסובב את זה, וזה סתם מעצבן. הדף הזה הגיע ביחד עם הפלטה, עם השמות של הצלליות גם כן, אז פשוט הדבקתי אותו על ההקדשה של ג'קלין. סך הכל ממש נחמד. יש כאן 35 גוונים, ואם מחלקים את המחיר שמשלמים עבור הפלטה הזאת, כולל המשלוח, עדיין מגיעים לאיזה 6 או 7 שקלים לצללית, שזה מאוד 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 שווה. כי אם תחשבו סתם על ביוטיקר, אז צללית בביוטיקר בודדה עולה 6 שקלים, וכאן צללית על 6 או 7 שקלים, אז זה אותו מחיר, וזה כמו לקנות 35 צלליות של ביוטיקר. שזה שווה, וזה משתלם, ובסופו של דבר זה לא יוצא כל כך יקר, גם עם המשלוח. אז כמו שאמרתי, מבחר הגוונים מהמם, הגוונים המט הם סופר פיגמנטים, כל כך, הפלטה הזאת היא כל כך פיגמנטית, שהיה לי כל כך קשה להוריד את הסוואצ'ים בשורות האחרונות, אני לא יודעת אם אפשר לראות את זה כאן, אבל כאילו זה ממש החתים לי את היד, אני לא יודעת כמה זה דבר טוב שזה החתים לי את היד, אבל סתם מראה לכן את כל העובדות. המבחר של הגוונים מאוד יפה, חסר לי גוון קרם מט שאפשר לקבע איתו את כל הפאף, מין גוון פודרה, אבל זה בכלל לא קריטי, כי מה שעשיתי היום זה למשל שמתי פריימר על העיניים שלי ואז קיבעתי פשוט עם פודרה, עם הפודרה שלי. אם אתן מקבעות את הפנים עם פודרה אז אין לכן בעיה בכלל, זה מה שתעשו, פשוט תשתמשו בפודרה שאתן מקבעות איתה את הפנים שלכן, תקבעו את האפפיים לפני שאתן מתחילות לשים צלליות על העיניים. מהרושם הראשוני, מהסוואצ'ים, מהגוונים, אני חייבת לומר שאני מאוד אוהבת את הפלטה הזאת, אני מאוד שמחה שזה הדבר שביקשתי ליום הולדת שלי, וכמובן שבהמשך אני אעשה לוקים נוספים עם הפלטה הזאת, כדי שיהיה לכן אפשרות לראות, ובמידה ורכשתן את הפלטה הזאת שיהיה לכן השראה, ובמידה ויש לכן סתם גוונים בבית שהם דומים, כי יש פה הרבה גוונים ניטרליים שיש בה הרבה פלטות אחרות של צלליות, אז במידה ויש לכן גוונים דומים, תוכלו להשיג לוקים דומים, ונעשה כמובן לוקים נוספים בפינת נצלי את הפלטה שכאן בערוץ. אז אני הולכת כרגע לעבור למדריך של איך יצרתי את הלוק הזה, ומה שאני חושבת על הצלליות תוך כדי העבודה איתן, אתן תקבלו את כל האינפורמציה, ובואו נעבור למדריך. אוקיי, אז כרגע על הפנים שלי יש רק קרם לחוט, וציירתי את הגבות שלי, תחמתי את הגבות עם ג'ל הגבות, ואני הולכת להתחיל עם הפריימר, ה-I Heart Color Intensifying של Essence, רק בגלל שאני מכירה אותו ממש ממש טוב, זה לא מוצר חדש, אני יודעת איך הוא מתפקד עם צלליות אחרות, אני השתמשתי בו בהרבה מאוד פלטות והרבה מאוד צלליות, ואני יודעת איך הדבר הזה בעצם מתפקד, איך צלליות מתפקדות מעל זה, וכולי. אוקיי, אז מה שחסר לי בפלטה זה גוון קרם שהוא ממש כזה, אבל שהוא יהיה מט, וזה משהו שאין כאן בפלטה, שזה קצת מבאס. אז מה שאני הולכת לעשות זה פשוט לשים פודרה דחוסה, במקרה הזה אני משתמשת בפודרה ה-102 של סקרה, ככה היא נראית, אני מאוד אוהבת אותה, אני משתמשת בה המון, ואני מקבעת בעזרתה את האפפיים שלי. אז קצת קשה לי להחליט איזה לוק אני רוצה לעשות, כאילו מצד אחד בא לי להשתמש בגוונים הקצת יותר משוגעים, ומצד שני אני לא יודעת מה לעשות. אוקיי, נראה לי שאני אתחיל מהגוון הזה שכאן, ואני אטשטש אותו בשקע העין שלי. אוקיי, סך הכל די נחמד. הגוון הבא שאני אשתמש בו זה הגוון שכאן. אוקיי, אז ממש קל לטשטש את הצלליות האלה, ממש יפה, ממש נראה מקסים בסך הכל. שפו. הגוון הבא שאני אשתמש בו, בא לי ללכת לכיוון הדמדמים, זה הגוון, נעשה כזה, אז זה שכאן. עכשיו, אני לא מפעילה לחץ על המברשת, אני פשוט מטשטשת סופר בעדינות
וזה פשוט פיגמנטי ויפהפה. וואו. וואו. כאילו אני בקושי לוקחת חומר. תראו את הדבר הזה. זה מפעם אחת שטבלתי. וואו. אני עוברת לגוון הבורדו הזה שכאן. אני ממש מורידה את השאריות, כי כאילו אני תופחת פעם אחת ומורידה כזה פעמיים, כדי שזה לא, לא יהיה חזק מדי. זה כל כך פיגמנטי, אומייגאד. ממש טבילה קטנטונת וזה סופר פיגמנטי. אומייגאד, כל כך קל לטשטש את הצלליות האלה, אני נהנית ברמות אחרות. אני לוקחת קצת מהגוון החום הכהה הזה שכאן, על מברשת השטושים טיפה שונה, קצת יותר ממוקדת כזאת. אני אניח את הגוון בזווית החיצונית של העין. אני נכנסת לאט לאט לתוך השקע, ממש בעדינות, אבל לא עד הסוף. אוקיי, אני לא יודעת אם אפשר לראות את זה, אבל אתן רואות את הטשטוש הזה? כאילו, תראו, בצד הזה זה נראה מהמם, בצד הזה זה קורה לי עם כל פלטה, האמת, בזמן האחרון. אני לא יודעת למה, אבל כאילו זה לא קריטי, אבל זה כאילו זה זז ביחד עם האפאף שלי. אולי כי אני לא סוגרת אותו, אני לא יודעת למה זה קורה בדיוק. אני חושבת שתצליחו לראות את זה, אבל אם כן, אז מין פסים כאלה, קווים. בשלב הבא, אני הולכת לקחת את הגוון הירוק המת הזה שכאן, ולהוסיף אותו גם בזוויות החיצוניות. מביאה אותו גם לחצי חיצוני של כל האפאף שלי בצורה כזאת. וואו, זה מהמם. איזה גוון עשיר ומהמם, אומייגאד. אני לא חושבת שחוויתי כזה דבר עם צלליות מת עדיין. אני יודעת שזה נראה מטורף, נשבעת שבסוף זה ייראה יפה. בא לי לראות איך הצללית הטורקיזית הסופר מהממת הזאת, שנקראת Pool Party, תתפקד כאן בחלק הפנימי, וגם קצת מעל הצלליות שכבר טשטשתי. אז מה שאני הולכת לעשות זה לקחת את הצללית על מברשת סינתטית. אומייגאד, יצא מלא פיגמנט. לא הרטבתי את זה. אני פשוט תופחת. אוקיי, בגלל שזה יבש וכל כך פיגמנטי, אז יש איזה פול אאוט. אין מה לעשות. אבל וואו, וואו, וואו. טוב, אני כן רוצה להרטיב את הצללית, למרות שכאילו אפשר להשתמש באצבע ולהניח, אני פשוט מאוד מאוד רוצה דיוק במראה של היום, אבל זה מכסה מהמם, גם בלי שום פיקסר ושום דבר כזה, זה פשוט. אומייגאד. אז אני משתמשת בפיקסר של סקה. אומייגאד, זה אפילו עוד יותר חזק. וואו, אני בשוק. זה פיגמנט ברמה הזויה. כאילו בדרך כלל ללוק כזה אני פשוט אחתוך את האפאף עם קונסילר ואז אני אניח את הצללית כדי שהיא תבלוט, אבל כאילו כאן בכלל לא צריך לעשות את הפעולה הזאת, לא צריך לעשות את האקסטרה שלב הזה אם לא רוצים, כאילו. וואו, זה נראה כל כך יפה, אומייגאד. אוקיי, ואז כדי לרכך טיפה את הגבולות כאן, אני אשתמש בגוון הירקרק טורקיזי הכהה יותר, השימרי הזה ואני אניח אותו ממש בחלק האמצעי. אומייגאד, זה כל כך יפה. ואגב, את הגוון הזה לא הרטבתי, אני סתם מניחה אותו, וזה כל כך יפה. סבבה, אני לוקחת מברשת טשטושים וטיפה מטשטשת את הגבולות בין הצלליות שכאן בחלק החיצוני.
אני טיפה חוזרת לשקע שלי בלי שום צללית נוספת וטיפה מרככת את המעברים. זה כאילו לא מספיק מטושטש לדעתי. אני אקח את הגוון הזה ואני אנסה לטשטש טיפה את השקע. ואני שוב אשתמש בהנץ הכתום. אוקיי, אני אעשה ניסיון נוסף לטשטש את הזווית החיצונית. ננסה נגיד עם מברשת אחרת, אני פשוט לא יודעת. אולי זה הסולה פאפ הזה, הכהה שלא עבד. אולי אני אשתמש בגוון הזה שכאן, שנקרא מוקה. אוקיי, זה כבר גוון נחמד יותר. את היה לי מאבק עם שני הגוונים הכהים, אבל עכשיו זה, לא יודעת, זה נראה מקסים. נראה ממש סבבה. חוזרת לגוון הראשון שהשתמשתי בו כדי לטשטש את הגבולות כאן. שזה יראה כמה שיותר מטושטש. אני מאוד אוהבת לעשות את השלב הזה. ואז אני הולכת להשתמש במברשת עיפרון ולהניח את הגוון הראשון שנקרא In Light על עצם הגבה שלי. ואת הגוון השני שנקרא Beam אני אניח בזוויות הפנימיות של העיניים. אז מה שאני הולכת לעשות כרגע זה לסיים לאפר את הפנים שלי, לשים אייליינר ומסקרה, ואני אחזור לכן כדי לעשות את קו העריסים התחתון. אוקיי, ואז אני עוברת שוב לגוון הראשון שהשתמשתי בו, ואני הולכת להניח אותו צמוד לקו העריסים התחתון שלי. אני אשתמש שוב בגוון מוקה. אז אספתי מסקרה, השתמשתי במסקרה הזאת, הבולד איי של חברת סנטי, מהאתר שופ מיס איי, ואני לא מוסיפה ריסים על החוטים, אני פשוט הולכת להשאיר את זה ככה. אז זה הסוף של הסרטון, זאת הייתה כל הסקירה שלי וכל הרושם הראשוני שלי על הפלטה של ג'קלין היל, בשיתוף פעולה עם מורפי. מהשימוש הראשוני, אני לא רוצה סתם להגיד, יכול להיות שאני אשנה את דעתי, אבל זה אחת הפלטות הטובות ביותר שהשתמשתי בהן עד היום. מרגיש מאוד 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 כיף לעבוד עם זה, קל לטשטש את הצלליות, הצבעים סופר פיגמנטיים, וואו, היה מדהים לעשות להם סוואצ'ים, והגוונים השימריים, בכלל לא צריך להרטיב אותם כדי להוציא את הפיגמנט בצורה טובה. הסיבה שאני הרטבתי את המברשת זה סתם בגלל שלא רציתי יותר מדי פולאוט, אבל יכולתי להסתדר גם בלי לעשות את זה. אני חושבת שזאת פלטה גאונית, ואם אתן מתלבטות, ואם בא לכן להתפנק, ואם אתן הייתן זוכות את השכנוע האחרון הזה לפני שאתן קונות את הפלטה הזאת, אז נראה לי שאתן לא תתחרטו, כי זאת פלטה שהיא מאוד יומיומית ויש בה הרבה אופציות ניטרליות, אבל יש בה גם את החלק היותר מגניב שיכול להקפיץ ככה קצת את הלוק. אני מבטיחה לעשות לוקים נוספים, תבקשו, תגידו לי איזה צבעים בא לכם לראות, אם אתן רוצות שאני אשתמש יותר בגוונים הניטרליים, או ללכת דווקא לסגולים והכחולים, תהיו אותי בקשר, פשוט תגידו לי מה בא לכם לראות, אולי בא לכם גם וגם, אז זה גם יהיה נחמד. וזהו, אז זה הסוף של הסקירה. מקווה שנהנתן מהסרטון, תודה ענקית על הצפייה, אשמח לשמוע מכן בתגובות מה חשבתן על הסרטון, ואם אהבתן אותו תעשו לייק. זה מצחיק כי נשברה לי הבנייה בציפורן הזאת, ואני צריכה לחדש את זה, וגם ככה יש לי מילוי לעשות, לא משנה. מה זה קשור לסרטון? זהו. אז תודה ענקית על הצפייה, אני אוהבת אתכן כל כך. אם עדיין לא נרשמתן לערוץ, בבקשה תעשו את זה על ידי הלחיצה על הכפתור יירשם כמנוי או באנגלית סאבסקרייב. זה מאוד עוזר לערוץ להתפתח ולגדול ולי לייצר עוד ועוד ועוד תוכן עבורכן. אז בבקשה תירשמו. ואם אתן לא עוקבות אחריי בכל המדיות החברתיות ובא לכן לשמור איתי על קשר, אז אתן גם כן מוזמנות לעשות את זה, וכל השמות והלינקים יהיו למטה בתיבת המידע כרגיל. תודה ענקית על הצפייה, כבר אמרתי את זה, ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי.